שניר מתנדנד על הכיסא, המבט שלו תקוע לי בכתף. ממטעי התפוחים של ג'זין הרחוקה עולה ריח של פריחות, ריח של כיף. שני ניילונים חובטים זה בזה על גדרות התיל. קשה לתאר תחושה כזו, מין פחד בעיניים. על גבעה רחוקה במזרח מנצנצים אורות בתים קטנים. צרור איטי של מקלה הרחוק עובר פתאום דרך עצים, דרך האבנים. עוד מעט נחטוף, אומר שניר, מהאויב הלא נראה. עוד מעט נהפוך לשיר, עוד מעט אולי כבר לא נהיה. כי קשה להמחיש את הידיעה שבכל רגע מישהו יכול לבוא אלינו לחסבן לנו את הקרונות החשופים שלנו. יורים עלינו, שניר אומר באינטונציה של אדיש, שניר רק בן 20 או משהו. יורים עלינו מכיוון הכביש, מכיוון הכפר, מכיוון העיר, מכיוון כוחות האום קולטו. תשיב אש, אומרים כולם, והוא יורה ומביט לכיוון הצרור המתרחק בערפל. ואחר כך מתיישב על הכיסא של העולם. לעזאזל. כי קשה להמחיש את הידיעה שבכל רגע מישהו יכול לבוא עד אלינו ולחסבן לנו את הקרונות החשופים שלנו. לעזאזל. וככה באותו לילה יורים מכל הכיוונים ואש מתערבבת בתוך אש. וככה באותו לילה שיר של אהבה של אחד שבטח התייאש. וככה באותו לילה שניר מרגיש כמו זונה בתוך ערפל. וככה באותו לילה עד התכנסות הכוכבים, עד אור ראשון, עד אור לעזאזל. שני מילואימניקים בירושלים מתנדנדים על הכיסאות המרופטים. לילה בלבנון 1998. וזה כמעט כל הסיפור, רק שלמחרת בידיעה קצרה בעיתון של הבוקר ניתקל. אש נורתה על כוחותינו מדרום לג'זין וכוחותינו השיבו באש. לעזאזל.